שלום לכולם, שמי ג'וש גלייזר, אני חוקר חינוך באוניברסיטה האמריקאית. תודה לתמי, לעודד, ליוזמה, כיף לי להיות פה כתמיד. מרגיש כמו בבית. עולם המחקר, חינוך, ועולם הפרקטיקה, היו עולמות שונים הרבה הרבה שנים. בלי שום קשר אחד עם השני, ולכל אחד היה טוב ככה. היה נוח. אבל במהלך שנים אחרונות, 20 שנה, דברים השתנו בסביבת חינוך. והשינוי הזה בסביבה הכריח שני עולמות האלה להתקרב אחד לשני. וזה גרם לאיזושהי התנגשות בין שני מוסדות שאין להם יותר מדי קשר אחד לשני. ועלה שאלה איך אפשר להפוך את ההתנגשות הזאת למשהו פרודוקטיבי, שיצא מזה משהו מועיל גם צד המחקר וגם צד הפרקטיקה. בארצות הברית באותו זמן עלה סוג של מענה פתרון לשאלה הזאת, אבל כמו תמיד נכון בחינוך, פתרון חדש מביא איתו בעיות חדשות ואתגרים חדשים. אני במהלך 4 שנים האחרונות ערכתי מחקר בארצות הברית שבודק את התופעה הזאת ומנסה להביא תובנות שימושיות. ועכשיו אני אספר לכם מאוד בקצרה על חלק ממה שלמדנו. אם זה מתאים להקשר הישראלי, אתם תחליטו. יש ביטוי באנגלית good fences make good neighbors, גדר חזקה, שכנות בריאה. כל עוד שכל אחד נשאר בצד שני, בצד שלו של הגדר, חברים טובים. וזה מאוד מאפיין את עולם המחקר ועולם הפרקטיקה, לפחות בארצות הברית, אבל לא רק, במהלך הרבה שנים. ויש לזה סיבות אמיתיות, זה לא במקרה. חוקרים מעוניינים בידע כללי. אנשי חינוך מעוניינים במידע מקומי פרקטי. חוקרים מעוניינים בפיתוח תיאוריה. תיאוריה זה הדבר הכי חשוב לחוקר. זה הכלי שבו אנחנו מתארים את העולם. בלי תיאוריה אין מחקר. אבל אנשי חינוך מחפשים פתרונות פרקטיים כי זה התפקיד שלהם. מחקר מתקדם בקצב איטי, ואיטי זה נדיב. וככל שאתה רוצה מחקר ברמה גבוהה, הוא יותר איטי. אבל המערכת ובית ספר פועלים בקצב מהיר מאוד. עד שאתה מסיים את המחקר, מה שחקרת כבר לא קיים יותר. לחוקרים יש תמריצים חזקים מאוד לפרסם, זה התפקיד שלנו. בלי זה אין מחקר, אין אוניברסיטה ואין קידום. אבל אנשי חינוך לא בהכרח צריכים את העצות התיאורטיות של אנשי מחקר. ובטח לא צריכים שיסבירו להם למה התוכניות והמהלכים שלהם לא מצליחים. עכשיו, בזכות או בגלל הסיבות האלה, היה נוח לעולם המחקר ועולם הפרקטיקה, כל אחד בצד שלו של המחקר, וזה היה המצב במהלך הרבה הרבה שנים. בואו רגע נסתכל על מאמר שאני מצאתי היום, שהתפרסם בחודשים האחרונים, בכתב עת מאוד יוקרתי אמריקאי, שזה בעצם teaching critically where rural and non-rural cultures intersect. אם אתה לא מבין, זה בסדר גמור, גם אני לא בהתחלה. אבל זה מחקר שעוסק בהוראה ביקורתית על התפר בין תרבות כפרית ותרבות עירונית.
מעניין. באמת מעניין. מישהו עשה הרבה עבודה פה. אבל אני לא בטוח שזה מה שמפריע למנהל בית ספר לא ראשון בלילה. אנשי פרקטיקה, אנשי מערכת, רוצים לדעת מה עובד. תגיד לי מה עובד. החוקרים לא יודעים מה עובד. אנחנו לא יודעים מה עובד, ולא יותר מזה חוקר שאומר לך, אני יודע מה עובד. תרוץ רחוק ממנו. ובמקרה שאנחנו כן יודעים, אנחנו לא יודעים למה. ואם אתה לא יודע למה, אתה לא יודע כלום. כי אם אתה לא יודע למה זה עובד, פתאום מקרה שזה לא עובד, גם זה אתה לא יודע. וזה הדבר הכי חשוב. בעיות חינוך הן בעיות מערכתיות. הסיפור שלנו של חינוך זה סיפור של מערכת, והמערכת היא מורכבת, מורכבת מאוד, בפן פוליטי, ארגוני, חברתי, ערכי. וזה מאוד קשה לערוך מחקר מערכתי כזה. יש לך יותר מדי משתנים, יותר מדי מורכבות. לא אגיד שזה בלתי אפשרי, אבל זה קשה מאוד. וככל שאתה רוצה מחקר שהוא באמת מערכתי, זה דורש יותר זמן ויותר משאבים. יותר פשוט לעשות מחקר שהוא על בית ספר, שהוא משהו שאתה עושה במעבדה, אתה בודק איזה תוכנית קריאה, תוכנית לימודים, משהו מאוד מסוים, ואתה מתעלם מהמערכת. זה הרבה יותר פשוט. אבל זה לא מציאות, המציאות היא מציאות מורכבת של מערכת מורכבת. עוד מאמר שמצאתי אתמול, זה מלפני כמה חודשים. The impact of principal turnover. מה ההשלכות של חילופי מנהלי בית ספר שבאים ועורכים על הישגים של ילדים? אוקיי, שאלה פרקטית אני חושב. אבל מה יגיד מנהל מחוז, מנהל מערכת על מאמר כזה? הוא יגיד, אתה רוצה להגיד לי שהמנהלים באים והולכים, זה לא טוב לילדים? מה אתה אומר? אבל תגיד לי, למה הם הולכים? ומה אני יכול לעשות? איך אני יכול יותר לעבוד בצורה שאני משאיר את המנהלים במקום? המאמר לא נוגע בזה. אבל זה מאמר שהוא רציני. והוא חשוב. ומישהו עשה פה הרבה עבודה. זה פשוט לא קשור למציאות של האנשי מערכת. אבל דברים השתנו. לפחות בארצות הברית, הסביבה הפוליטית ומדינית השתנתה ב-20 שנים האחרונות. והשינוי הזה הפריע למצב, מה שהיה המצב הנוכחי, שכל עולם היה בפינה שלו. עכשיו, מה אני מדבר? מערכות חינוך נהיו תחת לחץ, לחץ מהסביבה, לחץ מהציבור, לחץ מהמדינה. להוכיח שהם עובדים על פי מסקנות מחקר. גם הקרנות הפילנתרופיות אמרו, אנחנו נשמח לממן את התוכנית הזו הזו, אבל תוכיח לנו שהתוכנית הזאת מבוססת על מחקר. גם בתי ספר לחינוך נהיו תחת לחץ מהסביבה, מהתורמים. להראות שיש איזושהי השלכה מעשית לכל המחקר. אנשים התחילו לשאול, מה אנחנו צריכים אתכם? אתה בסך החוק חינוך, אתה לא יותר מדי תורם לעולם האקדמי, אתה לא כלכלה, אתה לא היסטוריה. למה אתה טוב אם אתה באמת לא מקדם דברים מעשיים? אז פתאום בתי ספר לחינוך הגיעו למצב שהבינו שהם חייבים לפחות להראות
שיש אלמנט פרקטי לעבודה שלהם. אז פתאום נוצר מצב שגם בצד של המערכת, צד המעשי, וגם בצד של המחקר, היה בלתי אפשרי להמשיך עם סיטואציה שכל אחד עבד לאיחוד, בלי שום קשר ביניהם. אבל זה אלא שאלה אחרת. כי אם פתאום הם היו צריכים להתמודד אחד עם השני, וכל צד היה באמת צריך את השני, איך הם יעבדו ביחד? איך אנחנו נעשה את זה בצורה שהיא בכלל פרודוקטיבית? כי כל הסיבות האלה שהראיתי קודם, על קצב, על תיאוריה, ועל כל הניתוק, זה לא נעלם. השינוי בסביבה פוליטית ובסביבה מדינית לא מחק את כל הסיבות שהם חיו בנפרד כל השנים. עכשיו, בארצות הברית, יש איזשהו ניסוי בשנים האחרונות עם סוג של פתרון לסוגיה הזה. זה לא פתרון מענה. ויש לזה שם. זה נקרא Research Practice Partnerships. בקיצור RPP. וזה שם שכדאי לדעת. כי זה נהיה מאוד נפוץ בארצות הברית. ותכף אני אספר מה זה. זה מין מענה ארגוני. זה סוג של ארגון חדש. שעכשיו נמצא בכל מקום בארצות הברית. מה זה? זה יחידה נפרדת שהיא קשורה לאוניברסיטה, שהתפקיד של היחידה הארגונית הזאת היא לעבוד בשיתוף פעולה עם מערכת מקומית. עכשיו בארצות הברית אין ממש משרד חינוך, כל עיר זה מערכת ממשלה. עכשיו פתאום הם צצו בכל מקום. הקרנות מאוד מאוד רוצות לממן את זה, המדינה הפדרלית תומכת בזה וגם שפחה כסף כדי לעודד את זה. ואם אתה מערכת עירונית שמכבדת את עצמה, אתה חייב שיש לך RPP שמשרת את הצרכים שלך, ואם אתה בית ספר לחינוך, אתה גם חייב שיש לך RPP שתומך בעיר שאתה נמצא בה. עכשיו, איך זה עובד? זה הסבר פשוט. זה שותפות בין צוות חוקרים, ל-RPP יש צוות חוקרים משלו, והמערכת, והתפקיד של החוקרים שעובדים בתוך המסגרת הזאת, היא בעצם לעסוק בסוגיות ובשאלות מחקר, שהן קשורות להצרכים של המערכת המקומית. זה כבר לא תפקיד שלי לעשות משהו שהוא עולמי, או יש לי הזדמנות לעשות מחקר בלונדון או בניו יורק, איפה שאני נמצא, אני חייב בעצם לעבוד בשיתוף פעולה, ולהבין מה הם הצרכים של המערכת, ולעבוד, לעצב מחקר שבעצם נותן מענה לבעיות ושאלות וסוגיות המקומיים. אבל זה גם שוב מעלה שאלה חדשה. כי אתה יכול לבנות ולהרכיב ארגון חדש, וזה נהיה מאוד פופולרי. וכל הבעיות שחשבת שאתה משאיר אותן מאחורה, בעצם עוברות דירה יחד איתך. אז ממש, בית חדש לבעיות ותיקות. אז עכשיו, אנחנו במחקר שלנו רואים שהשיתוף פעולה הזה הוא טוב. ה-RPP זה דבר טוב. הוא רעיון טוב. אני חושב שיכול להיות גם טוב ונכון להקשר פה. אבל יש כל מיני שאלות שצריך להתמודד איתן. מי הוא הקהל? אנחנו ראינו במחקר שלנו שעשו מחקר באחד מהערים, וחוקרים אמרו, זה כל כך מעניין וחשוב, חייבים לפרסם את זה. לא חבל שאנשים אחרים, שבמקומות אחרים לא ידעו מזה?
ואנשים מהמערכת אמרו, מה, אתה תיקח את הכביסה המלוכלכת שלנו, ואתה תעשה ככה עם זה, מה פתאום? אי אפשר לעבור ככה. וגם זה, זה נכון וזה נכון. מי מגדיר נושא המחקר? לא פשוט להבין מה השאלה המחקרית, אנשים מהמערכת באים, איזה בעיה. אבל בעיה המעשית זה לא בהכרח נושא מחקר. והרבה פעמים אנשים מהמערכת באים עם איזה שאלה. אנשי מחקר אומרים, אבל כן, אני מבין אותך, אתה אמרת, יש לך 5 בתי ספר פה שנורא מצליחים, ואתה רוצה לדעת למה דווקא אלה מצליחים. שאלה חשובה, אבל זה לא ממש ניתן למחקר. בואו נעשה ניסוי מבוקר. כי זה מה שהם יודעים לעשות. אז מי מגדיר את הנושא? נורא חשוב, יש מחקרים טובים ומעניינים, אבל הם לא תומכים בלמידה הארגונית של המערכת. דוגמה, באחד מהמקומות שאנחנו חקרנו, החוקרים אמרו, בואו נעשה מחקר, מה קורה לבוגרי התיכונים שלנו, לבוגרי המערכת, הם ממשיכים לאוניברסיטה, הם מצליחים שם, הם לא מצליחים שם, מה קורה איתם? שאלה מחקרית מעניינת. אבל עלה השאלה, מה בעצם המערכת יכולה ללמוד בזה שעוזרת לה להיות מערכת יותר יעילה, יותר טובה? והתשובה היא, כלום. אתה לא יכול לקשר בין החוויות של בוגרי המערכת והמערכת עצמה שהיא מורכבת כל כך. מה זה תוכנית לימודים? זה ההוראה? זה הניהול? זה השעות הוראה? מה? איך אני יכול לדעת? מה לעשות אחרת? אתה אמרת לי שחלק מגיעים לאוניברסיטה ולא מצליחים, אבל מה זה אומר לי? כלום. החוקרים נורא חשוב להם הרמה האקדמית. אנחנו כחוקרים לא נתפשר בשום אופן על הרמה האקדמית, וזה לוקח זמן. אז אנחנו ראינו כמה פעמים עשו מחקר נורא יפה, מאוד ברמה גבוהה, בסטנדרטים אקדמיים. וכמו שאמרתי קודם, שסתיים המחקר, לא רק שהתוכנית כבר לא הייתה, אף אחד לא זכר את התוכנית. אמרת בכלל מדבר, כבר עברו 5 תוכניות מה זה. חוקרים מאוד מאוד טובים בלנתח בעיות. פחות בלפתור אותם. אנחנו ראינו עוד מחקר מה-RPP, שבעצם החוקרים אמרו, אנחנו רואים שילדים מגיעים לגן חובה, מה שנקרא קינדרגרדן, והם מגיעים ברמות שונות של נכונות, חלק באמת מוכנים וחלק לא. וזה בעצם מסביר למה חלק מהתלמידים בגן חובה מתקדמים וחלק נשאר מאחורה. אז המנהלת המערכת אמרה, אוקיי, טוב, אבל למה? מה הם עושים במסגרות השונות שבעצם אני יכולה להבין מה צריך לשנות? מה, אתה מצפה ממני לתקן את הבעיה, אין לי מושג, מאיפה לי לדעת כזה דבר, אני פשוט יכול להגיד שאני בדקתי את הנכונות של התלמידים, ויש שונות מאוד גדולה, למה זה בעיה שלך? טוב, זה אני מדלג, שנייה. אני לא מתכוון להגיד שהפתרון הזה, הרעיון הזה של ה-RPP זה רעיון לא טוב, הוא רעיון טוב מאוד, טוב מאוד. אבל הוא לא פותר את כל הבעיות של הניתוק בין מחקר ופרקטיקה. הוא יוצר הקשר ארגוני שבתוכו
אפשר לעבוד עליהם, אפשר להתמודד איתם. אבל העבודה של ה-RPP, העבודה היא ההתמודדות הזאת, זו העבודה. כי הבעיות האלה הן אמיתיות, הן לא הולכות לשום מקום. דבר אחרון שאני רוצה להגיד, שהמודל הקלאסי, מה זה המודל הקלאסי? המודל הקלאסי, אני עושה מחקר, מאוד יפה כמובן, אני מפרסם אותו, הוא מגיע לכתב עת שאיכשהו מפיצים אותו, ואנשי פרקטיקה, אנשי מערכת קוראים את זה, מבין, או, עכשיו אני מבין מה לעשות, ומיישמים את זה, זה מודל לא רלוונטי בכלל. הוא רלוונטי לעולם האקדמי, אבל זה לא רלוונטי אם המטרה שלנו היא לחזק את הקשר בין עולם המחקר ועולם הפרקטי. תודה.